פרק דלת. ויען משה ויאמר, והן לא יאמינו לי, ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו, לא נראה אליך אדוני. ויאמר אליו אדוני, מה זה בידיך? ויאמר, מטה. ויאמר, השליחהו ארצה. וישליחהו ארצה, ויהי לנחש, ויאנוס משה מפניו. ויאמר אדוני אל משה, שלח ידך ואחוז בזנבו, וישלח ידו ויחזק בו, ויהי למטה בכפו. למען יאמינו כי נראה אליך, אדוני אלוהי אבותם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, ויאמר אדוני לו, עוד הבנה ידך בחיקך, ויבא ידו בחיקו, ויוציאה, והנה ידו מצורעת כשלג. ויאמר, השב ידך אל חיקך, וישב ידו אל חיקו, ויוציאה מחיקו, והנה שבה כבשרו. והיה אם לא יאמינו לך, ולא ישמעו לכל האות הראשון, והאמינו לכל האות האחרון. והיה אם לא יאמינו גם לשני האותות האלה, ולא ישמעו לקוליך, ולקחת ממי היאור, ושפכת היבשה, והיו המים אשר תיקח מן היאור, והיו לדם ביבשת. ויאמר משה אל אדוני, בי אדוני, לא איש דברים אנוכי, גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דברך אל עבדך, כי כבד פה וכבד לשון אנוכי. ויאמר אדוני אליו, מי שם פה לאדם, ומי ישום אילם, או חרש, או פיקח, או עיוור, הלא אנוכי אדוני, ועתה לך, ואנוכי אהיה עם פיך, והורתיך אשר תדבר. ויאמר בי אדוני, שלח נא ביד תשלח. וייחר אף אדוני במשה, ויאמר, הלא אחרון אחיך הלוי, ידעתי כי דבר ידבר הוא, וגם הנה הוא יוצא לקראתך, ורעך ושמח בלבו. ודיברת אליו, ושמת את הדברים בפיו, ואנוכי אהיה עם פיך ועם פיהו, והוריתי אתכם את אשר תעשון. ודיבר הוא לך אל העם, והיה הוא יהיה לך לפה, ואתה תהיה לו לאלוהים, ואת המטה הזה תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות. וילך משה ויישוב אל יתר חותנו, ויאמר לו, אל אחנה ואשובה אל אחי אשר במצרים, ואראה העודם חיים. ויאמר יתרו למשה, לך לשלום. ויאמר אדוני אל משה במדיין, לך שוב מצרים, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. ויקח משה את אשתו ואת בניו, וירכיבם על החמור, וישוב ארץ המצרים, ויקח משה את מטה האלוהים בידו. ויאמר אדוני אל משה, בלכתך לשוב מצרימה, ראה כל המופתים אשר שמתי בידיך, ועשיתם לפני פרעו, ואני אחזק את ליבו, ולא ישלח את העם. ואמרת אל פרעו, כה אמר אדוני, בני וחורי ישראל, ואומר אליך, שלח את בני ויעבדני, ותמאן לשלחו, הנה אנוכי הורג את בנך בחוריך. ויהי בדרך במלון, ויפגשהו אדוני ויבקש המיתו, ותיקח ציפורה צור, ותכרות את עורלת בנה, ותגע לרגליו, ותאמר, כי חתן דמים אתה לי. ויירף ממנו, אז אמרה, חתן דמים למולות. ויאמר אדוני אל אהרון, לך לקראת משה המדברה, וילך ויפגשהו בהר האלוהים, ויישק לו. ויגד משה לאהרון את כל דברי אדוני אשר שלחו, ואת כל האותות אשר ציווהו.
וילך משה ואהרון, ויאספו את כל זקני בני ישראל, וידבר אהרון את כל הדברים אשר דיבר אדוני אל משה, ויעש האותות לעיני העם. ויאמן העם, וישמעו כי פקד אדוני את בני ישראל, וכי ראה את עוניים, ויקדו וישתחוו.